אחד הסיפורים הקשים, העצובים שאנחנו מכירים, סיפור מכירת יוסף. ואני רוצה לגעת בשתי נקודות, לא בהכרח הנקודות המרכזיות בסיפור, אבל אני רוצה כאן ללכת קצת לראות, לבדוק שני מקומות כאן, דרכו של רש"י. זה דברים שלא קשורים בהכרח אחד בשני, אפשר גם לחבר אותם, אבל לבדוק אותם לפני עצמם. יוסף מגיע ומתקרב אל האחים שלו. אז כתוב כך: ויראו אותו מרחוק, ובטרם יקרב אליהם, ויתנפלו אותו לאמיתו. ויאמרו אצל אחיו, הנה בא לך למות על הזבה, ואתה לכו ונהרגנו ונשחיתהו באחד הבורות, ואמרנו חיה רעה חלתו וכולי. ויאמרו אצל אחיו, אומר רש"י, אני אזהה לכם מי זה כאן איש אל אחיו. אומר רש"י, ויאמרו אצל אחיו, ואתה לכו ונהרגנו. מי הם? אם תאמר ראובן או יהודה, הרי לא הזכירו בהריגתו. כל אחד מהם ניסה משהו אחר, אבל בהריגתו הם לא הסכימו. אם תאמר בני השפחות, הרי לא הייתה שנאתן שלמה, שנאמר, והוא נער את בני בלעל, בני זלפן, ואומר, יוסף מקרב את בני השפחות, מה נשאר? יששכר וזבולון לא היו מדברים בפני אחיהם הגדולים מהם, על כורחך שמעון ולוי הם, שגם אביהם אחים. אז רש"י אומר לנו, זורק כאן בעקבות המדרש, אפשר לזהות, ואמרו איש אל אחיו, הכוונה היא לשמעון ולוי, כפי שכולנו מכירים ויודעים. הדבר המעניין הוא, שאם אחר כך תחפשו את רש"י הזה שקראתי ולא המצאתי, לא כך מהר תמצאו אותו. כי קראתי את רש"י, הוא לא כתוב בפרשה שלנו. זה גם לא במקץ. מה שכרגע קראתי את רש"י, קראתי בפרשת ויחי. פרשת ויחי. וכאן, זה אחד הדברים הבאמת הבולטים, אני חושב שאפשר פה להראות בצורה יפה את שיטתו של רש"י בהבאת מדרש אגדה. כבר הזכרתי גם כאן באחד השיעורים את דרכו העקרוני של רש"י בהבאת מדרשי אגדה. יש בזה אמנם חילוקי דעות, אני חושב שהדבר הנכון הוא הכיוון הנכון שרש"י יביא את מדרש האגדה במקום שבו הוא רואה צורך מבחינת הפשט. יש רש"י מעיד בעצמו, כשהוא חושף את דרכו בתחילת ספר בראשית, בפרק ג', פסוק ח', לרוח היום בדיבור המתחיל, אומר רש"י, פשוט רבות, יש כבר סדרום רבותינו בבראשית רבה או בשאר מדרשות, יש עולם מדרש, עולם עשיר, חשוב, יש שם השקפת עולם, יראת שמיים, מוסר, כל הדברים הגדולים באמת שיש שם, תפתח ותעיין ותראה ותימד. ואני אומר רש"י, לא באתי אלא לפשוטו של מקרא, ולדברי אגדה מיישבים לשון הכתוב דבר דבור על אופניו. כלומר, אומר רש"י, כשאני בורר לי מדרשי אגדה מתוך כל האוצר הגדול הזה של המדרשים, הרי שאני בוחר מדרש אגדה שבא ליישב את הפסוקים דבר דבור על אופניו. יש איזה פשט בפסוק, משהו לוחף, זה קושי, או בלשון חזל, אין המקרא הזה אומר אלא דורשני. דורשני, יש כאן צורך להתבונן בצורה קצת יותר מעמיקה. דרשה שאין משמעותה התרחקות מן הפשט, אלא כמובן התבוננות מעמיקה יותר. דרשה מלשון ודרשתה וחקרתה היטב, הדרוש הרי תראותו, לדרוש לחפש לטור בצורה מעמיקה יותר. וזה הדבר שבאמת מניע את רש"י, מניע אותו לבחור איזה מדרש.
הוא יביא ואיזה לא, וכמובן שהרף הגבוה הזה שרשי כאן הציב הוא כמובן מעורר בהחלט משימה פרשנית לא פשוטה להתמודד עם זה, שהרי רשי רווי בפירוש שלו במדרשי אגדה, שרבים מהם ודאי במבט ראשון, אפילו מעבר למבט ראשון, לא נראים בדיוק קשורים לפשט או לעומק הפשט, אבל אם רשי העיד על עצמו שזו סדר עבודתו, שזהו סדר עבודתו, אז אנחנו צריכים להתאמץ בשביל לחפש ולראות. הדבר הזה מביא את רשי גם לבחור לפעמים את המדרש עצמו שהוא כבר מביא, באיזה מקום להביא אותו. כלומר, חזל כשכתבו את המדרשים, אז באמת יכלו לומר את המדרש בלי קשר כרגע לצורך מקומי באותו פסוק, גם אם הפסוק מצד עצמו מסתדר, אבל את הדרשה תידרש. אבל רש"י כשהוא בוחר, אז הוא בוחר והוא יכול לפעמים גם לנייד את המדרש של חז"ל ממקום אחד למקום שני, ויש לזה דוגמאות. עוד אולי נביא את הדוגמה הקלאסית, זה שכבר נחמה לבוביץ' בעיונים שלה, יש שם מאמר יפה מאוד בסוף העיונים שלה על ספר שמות, זה מאמר חשוב וטוב בדיוק בעניין הזה. הדוגמה הקלאסית ויפה מאוד בעניין הזה, היא דוגמה שבה מתאים לפתוח בבחינת חמור קופץ בראש. מה אני מתכוון? על הפסוק בספר שמות, לקח משה את אשתו ואת בניו וירכיבם על החמור, כמו שמותי האלוקים בידו, מביא רשי את המדרש. אומר רשי, החמור הזה, אני מכיר אותו. זה החמור שלקח אברהם לעקדה. זהו החמור שמשה לוקח לבוא ליציאת מצרים. וזה החמור שעתיד לרכב עליו מלך המשיח, כן. ידוע העניין הזה. וטוב, המדרש הזה גם בלי כרגע להיכנס למשמעות שלו, אני מתעלר על זה שרובנו מדמיינים לעצמנו כבר את המשיח, רוכב על החמור ואוחז את ספר המהר"ל ביד, כשהוא מבין מה המהר"ל מסביר, רוכב, חמור, דברים מוכרים. אבל בכל אופן לענייננו, חז"ל מביאים את המדרש הזה גם בעקדה, גם בסיפור שיבתו של משה למצרים וגם בזכריה הסיפור של המשיח. אם הייתי שואל את עצמי מה המקום הראוי והמתאים ביותר להפגיש אותנו עם המדרש הזה, אני מניח שהייתי מציע אולי כהצעה ראשונה בעקדה. זו הפעם הראשונה שאנחנו פורשים את החמור הזה, או לחילופין הצעה שאולי לא פחות טובה, אולי הייתי מציע להביא אותו בפעם האחרונה, כן, זו התכלית, זה כל הרעיון הגדול, ככה בתיאור של המשיח. מה עושה רשי? אז בסיפור העקדה הוא לא מביא, אצל משה דווקא כן, וגם בזכריה אצל המשיח הוא לא מביא. אז בדוגמה קלאסית לעניין, שרשי יביא במקום שבו יש איזשהו צורך, איזשהו קושי בפסוק. והקושי בפסוק, וכך משה את אשתו ואת בנה, ברכים על החמור, הם אני שואל את תלמידים, כשאני מעביר את השיעור, אני שואל אותם, איזה קושי יש בפסוק? וכך משה את אשתו ואת בנה, ברכים על החמור, וכמעט שאין מצב שלא יענו לי את התשובה, איך כולם על חמור אחד? אני אומר להם, חבר'ה, חמור שאלפי שנים מחזיק מעמד, זה מה שישבור אותו, קשה לי להניח. אז לא, זה מה עוד שגם הילדים לא היו גדולים כל כך, כן? תינוק של זה אתה נולד. לא, אבל הקושי הוא כמובן, אני מניח שחלקכם יודע, מכיר, זה שהתורה אומרת, והרכיבם על החמור, בהי הידיעה. היה צריך להיות כתוב, הרכיבם על חמור. מה זה החמור? חמור בהי הידיעה. כלומר, זה החמור הידוע. מה זה הידוע? הוא לא חייב להיות חמור VIP. אבל הוא אמור להיות חמור מוכר. כלומר, אם לפני שני פסוקים למשל, יתרו חותנו היה אומר לו, קח את חמורי, ואז הרגיע על החמור, אז זה בסדר. החמור שזה אתה הוזכר ודיברנו עליו. אבל עדיין לא שמענו מאומה על החמור הזה. אז איך זה שהתורה מיידעת אותו וכותבת החמור? כלומר, התורה אומרת במילים אחרות, החמור הזה אומר דורשני. אני עכשיו, כיוון שלא זה הנושא החמור, למרות שזה אולי באחד הפעמים ניתן שיעור יותר חמורי בעניין, כי זה באמת נושא מרתק, אבל אני, רק עצם הנקודה. אז כשקוראים את פרשת העקדה, והשכם אברהם בבוקר והחבור שאת חמורו, אין קושי, אז רשי לא מביא את המדרש. וכך משה זה מביא מלאך חמור, יש קושי, רשי מביא.
הוא מגיע לתיאור של החמור אצל מלך המשיח וזכריה, כתוב שם, גיל ימוד בציון ורבי בת ירושלים, הנה מלכך יבוא לך צדיק ונושאו, אני ורוכב על חמור ועל עיר ונתונות. יש קושי, אין קושי, אין קושי, רש"י לא מבין. בהרצאה דרך אני רוצה להסביר את מה שפתחנו. רש"י מספר לנו שמי אלו שעליהם נאמר הפסוק ואמרו איש אל אחיו והנה בעל החלומות על הזבה. אומר רש"י מה שראינו, מוכיח בעקבות המדרש של חז"ל, דבר שמעון ולוי. ורש"י לא מביא את זה אצלנו בפרשה. והוא ממתין עד שהוא מגיע לפרשת ויחי. כמובן צריך להסביר למה. ונראה שכאן זה פשוט. אחים, כל מקום אחים. נכון, נדייק את זה עוד קצת יותר, אבל נכון. כשאני קורא אצלנו באמת את הפסוקים, ויאמר יוסף אחר אחיו, וימצאם בדותן, ויראו אותו מרחוק, מי זה? מי זה ויראו אותו מרחוק? האחים, מי? אלה שראו יותר טוב. אתה יודע, אם לא הייתי יודע, הייתי אומר יוסף, כי הוא רואה הכי טוב, אבל הוא לא יכול להיות. מסיבות מובנות, האיש שרואה את יוסף מגיע, האחים. אלה שראו, אולי כולם כבר ביחד הבחינו בו, זה לא חשוב, לא משנה, ויראו אותו מרחוק, ובתל המקרב עליהם, אל האחים, והתנקלו אותו לעמיתו, מי? לא, ויראו איש אל אחיו. מה הפירוש הפשוט כאן איש אל אחיו? זה אחד השני, מי? לא חשוב. יכול להיות שהכוונה שאמרו את זה שניים, שלושה ביחד, ארבעה, הם דנו, זה לא חשוב, הביטוי איש של אחים, פירושו של דבר שהם באמת דנו, אין שום קושי בביטוי הזה. ולכן רש"י לא רואה כאן שום צורך לספר לנו מי זה איש של אחיו. הפסוק לא אומר דורשני ולא צריך לעשות איתו שום דבר. אנחנו גם כשקוראים את הפסוק, אנחנו גם לא מרגישים איזה צורך לעשות לברר מי הם היו. כי הסתימה פה של הפסוקים היא לא מפריעה לנו. בסדר, האחים, בסך הכל זה מה שהם החליטו, מה שהם... וכך אנחנו שומעים, יש כאלה שיש להם דעה שונה. אז אנחנו שומעים מה אומר ראובן, אחר אנחנו שומעים מה אומר יהודה, אבל מכלל הם, לכאורה אנחנו לומדים גם את הלאו. כלומר, שהאחרים היו בהצעה אחת על העניין, ולכן אין איזה עניין מיוחד, ורש"י לא רואה שום צורך להעיר שום דבר. כשהוא מגיע לפרשת ויחי, השם רש"י מביא. מדוע? השם זה מאוד בולט. מה אומר יעקב בברכה שלו? יעקב מתחיל לברך, אז הוא מתחיל עם ראובן, בחורייתה, קוראים לשתומים. אז הוא מגיע לשמעון. שמעון ולוי אחים. שזה חידוש. חשבתי שבני דודים. מה זה שמעון ולוי אחים? כלי חמאס מחברותיהם, מסודם הטבע נפשי. הביטוי אחים כאן הוא בוודאי מצריך הסבר. מה שמעון ולוי יותר אחים מאשר האחרים? אלא רש"י כאן מבין שזאת בדיוק הנקודה. בהקשר של כלי חמאס מחירותיהם, בהקשר הזה אומר כאן יעקב, שמעון ולוי אחים. ולכן אומר רש"י, שמעון ולוי אחים בהצעה אחת על שכם ועל יוסף. טוב, על שכם הוא לא מביא ראייה, לא צריך ראייה, נכון? שם כתוב מפורש, ויקחו שמעון ולוי, אחרי דינה, ישחר בו, לא צריך לומר. על יוסף כן צריך, מכיוון שזה כל מה שמופיע בהמשך, לפי פירושו של רש"י, אפשר לפרש גם אחרת, אבל בקלם, אל תלחד כבודי, כי והפעם הרגו איש, וברצונם יקרו שור. אומר רש"י, וברצונם יקרו שור, רצו לעקור את יוסף, שנקרא שור, חור שורו, כולם יודעים. יש פירושים אחרים, גם אין הפשטנים הראשונים, שהכוונה לשור, שור ארור בשכם, כן, ובלי כזאת, אבל רש"י שמסביר שיעקב כאן בא איתם חשבון לא רק על מעשה שכם, אלא גם על הסיפור של המכירה, אז לכן הוא מביא כאן, פה רש"י רואה צורך להביא את מה שכתוב, מה שהמדרש אומר, כי פה הנקרא אומר דורשני, שמעון ולוי, ולוי אחים. טוב, שלב ראשון. אבל האמת היא שרש"י כבר חושף יותר מטפח מהסיפור הזה בשלב מוקדם יותר. בשלב מוקדם יותר. מה אני מתכוון? אז נחזור אחורנית לפרשת מקץ, כפי שמישהו כאן אמר נכון.
פרשת מקץ, אז... טוב, נראה מה כתוב, מה יש לנו שם. אלקיים וכולי, פרד מבית. מה אומר להם יוסף? אומר להם, טוב, אחד מכם תשאירו, תחם הקטון תביאו אליי, ואמרו של אחים, אבל השאירים אנחנו על אחים, או שראינו, ועל ראובן, וכולי. מה זה כתוב כך בפרק מבית, פסוק כ"ד? ויסוב מעליהם ויאב, וישוב עליהם, וידבר עליהם, ויקח מאיתם את שמעון, ויאסור אותו לעיניהם. אומר רש"י, את שמעון, הוא השליחו לבור. אז עוד לפני ההוכחה שרש"י הביא פרשת ויחי, אומר רש"י, כן, שמעון הוא זה שהשליך לבור. בפרשה שלנו, כשמתוארת ההשלכה, הוא לא אומר כלום. אבל פה רש"י אומר, הוא השליחו לבור. הוא שאמר ללוי, הנה בעל החלומות על הזה בא. מעניין. אז רש"י חושף לנו כמעט באקראי שהוא מכיר את זה, הוא מביא את זה כאן בלי להוכיח שום דבר. הוא אומר כדבר ככה זה, שמעון הוא זה שהשליך אותו לבור. דבר אחר, התכוון יוסף להפרידו מלוי, שמא התייעצו בין שניהם להרוג אותו. כמובן, מה עומד פה ברקע? שמעון ולוי ביחד, כן, עוד עיין ערך שכם. כן, זה מסוכן להשאיר אותם ביחד. אז זה עומד שוב ברקע אצל רש"י הדבר הזה. מה הביא את רש"י כאן לומר את הדבר הזה, והוא גם לא מוכיח? מיד לאחר מכן כתוב כך. ויצב יוסף וימלאו את כלי בר, ולהשיב כספיהם איש אל שקו, ולתת להם צידה לדרך, ויעש להם כן, ויישאו את שברם על חמוריהם וילכו משם. ויפתח האחד את שקו, לתת מספו לחמורו במלון, ויראו את כספו, ונראו בפי ימתחתו, ויראו אליכם, ושב כספי. אומר רש"י, אני יודע מי זה. מי זה שפתח? אומר רש"י, ויפתח האחד הוא לוי, שנשאר יחיד משמעון בן זוגו. אז רש"י שיטתי כאן. מה קרה? התורה לא אומרת מי. אחד האחים פתח. איך רש"י גילה שזה לוי? שוב, רש"י מביא את מדרש ההגדה כאן, כי הפסוק אומר לנו. מה אומר הפסוק? ויפתח האחד. האחד את שקו. מה זה ויפתח האחד? אם זה האחד, אז זה לא סתם אחד, אלא שוב, האחד המיודע. אז בהקשר הזה זה מאוד מובן. כי הנה, לקחו את שמעון, והאחד נשאר. ולכן שוב, רש"י כאן מבין שאכן יש פה... יש פה עניין אחד. טוב, פה ברור, אני חושב, למה רש"י אומר לנו ששמעון הוא זה שהשליך אותו לבור. שהרי בעצם מה שכאן קורה זה דבר מעניין. הוא לוקח את שמעון. זה לא בדיוק, במבט ראשון, מה שהוא אמר להם. מה הוא אמר להם? הוא אמר להם, תשאירו אחד. ואני מבין בצורה פשוטה, מה הכוונה תשאירו אחד? אתם, מה אתם תעשו? אתם תבחרו. אתם תבחרו מישהו שישאר. אבל מה שכתוב, קורה משהו אחר. הוא לוקח ויקח מאיתם את שמעון. אז נראה שהדבר הזה מביא את רש"י להבין שמה? ש... כנראה יש פה בחירה מיוחדת של יוסף, הוא לוקח, הוא לא הם בחרו אלא הוא בוחר. מה פתאום הוא, אם באמת הוא לוקח אותו בצורה שרירותית, היה צריך להיות כתוב, ויקח מהם אחד, והנה שמעון, או לא יודע באיזושהי צורה, ויקח מאיתם את שמעון בצורה הזאת, מיד שני פסוקים לאחר מכן עוד נאמר, ויפתח האחד, שנשאר אחד, לפי רש"י כבר כאן לומר, יוסף יודע, יוסף יודע, ולכן הוא זה שבוחר כאן את שמעון. אולי אנחנו עדיין לא יודעים איך יוסף יודע, איך אנחנו אמורים לעשות, איך יוסף יודע, זה ברור, יוסף היה שם, כן, הוא זה שהושלך לבור. אחר כך, כשאנחנו נגיע לביטוי המיוחד אחים, שם גם תבוא הראייה המדויקת. אבל אני רוצה פה להוסיף איזושהי נקודה.
תראו, בפרק התקרוג, הפרק מבית, שיש בפניו, הפרק מבית, אז זה כתוב בצורה מעניינת, שכדאי לשים אליה לב. מה אומר להם יוסף? פרק מבית, מסוק י' ד' ואומר להם יוסף, הוא אשר דיברתי עליכם למור, מרגלים אתם. אגב, זה פסוק שקשה מאוד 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 להבין אותו. מה זה הוא אשר דיברתי עליכם למור, מרגלים אתם? מה זה קשור למה שהם ענו לו? הרי הוא אומר להם, אתם מרגלים. הוא דו שיח של חירשי. ואיזכו את החלומות אשר חלמנו, והם עליהם מרגלים אתם. לא אתם עדס. והוא אליו, לא אדוני, ועבדיך באו לשבור אוכל. טוב, זהו בסדר. כולנו בני איש אחד אנחנו, כי אם אנחנו, לא עבדיך מרגלים. מה זה קשור שכולנו בני איש אחד אנחנו? אגב, למדנו באותו תלמוד תורה גם. מרגלים לא יכולים להיות אחים, מה זה נוגע לעניין? מי שאל אותם על זה? ואמרו עליהם, לא, קרבת הארץ באתם לראות. ואמרו, 12 עבדיך אחים אנחנו, בני איש אחד, ארצנן. והנה היה כתוב, תבינו היום, ואחד אינו, הוא אומר להם יוסף, אוה, בדיוק מה שאמרתי, כמו שדיברתי, מרגלים אתם, יפוטר המתורגמן. יש איזה דו שיח של חרשים, לא אותו אני בא להסביר כרגע. בכל אופן, אומר להם יוסף, בזאת תיבחנו, חי פרעה, אם תצאו מזה, כי אם בבואכם הקטון הנה. שלחו מכם אחד ויקח את אחיכם, ואתם נעשרו, ייבחנו דבריכם, האמת כן ולא, חי פרעה, כי מרגלים אתם. ויזרוק אותם למשמר 3 ימים. אז בעצם מה שהוא אומר להם בשלב הראשון, מה הוא אומר להם? שלחו אחד ואתם נעשרו ובחרו דבריכם. ולסוף אותם למשמר 3 ימים. למה? למה? זה לא מה שאמרת. מה אמרת? מה אמר יוסף? מה הוא אמר להם? אחד מכם, מה? ישלחו. והוא שם את כולם במאסר. נו, הוא שכח? הוא שואל, למה אף אחד לא הולך לשלושה עם מוסלם? למה אף אחד לא הלך? נעולים. אוי, לא שמתי לב. אין המשך למה שהוא אמר. ואז הוא אומר, אחרי 3 ימים, מה הוא אומר להם? הוא אומר להם, יוסף, אבל שלישי, זאת עשו בחיות האלוקים אני אראה. אם כנים אתם, אחיכם אחד יעשה בבית משמרכם, ואתם נוכלו אביאו שבר לעבוד בתיכם. את החום אחיכם הקטון תביאו אליי לעמוד ידכם ולא תמודו ויעשו חם. מה הוא עכשיו אומר להם? הוא אומר להם, שינוי בתוכנית. מה השינוי בתוכנית? אתם יודעים מה? לא ככה. לא כולכם תישארו כאן ואחד ייסע, אלא כולם ייסעו ואחד יישאר. ואחד יישאר. מה השתנה? נראה באופן פשוט שהוא אמר, אחד מכם ייסע ואתם תישארו פה, מה עשו האחים? לא התנדבו למסור אף אחד. הוא, טוב, לא הסכימו שמישהו אחד בלבד ילך. זה לא נשמע להם אמין מספיק. אם כל מה שאתה רוצה זה רק לבדוק, אם יש הסיבור שלנו, לא, אז תשאיר פה בין ארבעה אחד, לא צריך את כולנו. ולכן יוסף עושה אותם 3 ימים, אחרי 3 ימים הוא אומר להם, טוב, נשנה, ניתן תנאים מקילים. נעשה את זה בצורה שונה. בצורה שונה, אחד יעשה כולכם משוחררים, אחד בלבד יישאר. ובעצם, אז כתוב, תראו את סוף פסוקה, והמפרשים מציעים כל הזאת קצת נבוכים בעניין. ולכם הקדון תביאו אליי, ויאמנו דבריכם ולא תמותו, ויעשו חן. מה זה ויעשו חן? אז באופן פשוט, הכוונה שבאמת, מה? הלכו ובסוף באמת הם הביאו. אבל מאוד קשה להגיד שזה הפירוש, שויעשו חן. כי הקדמנו מאוד את המאוחר. זה עוד לא קרה. מה זה ויעשו חן? הרי מיד אחרי זה הפסוק הבא, והם הוא של אחים, אבל השנים אנחנו הלכינו. רגע, לפני כן כתבת כבר ויעשו חן, שמחו כבר והביאו, עכשיו נזכרתם? ולכן נראה שויעשו חן זה משהו אחר. מה הפירוש ויעשו חן? עכשיו בעצם הוא מעמיד אותה מול בחירה שמבחינה מסוימת קשה שבעתיים. היא קשה שבעתיים. מה אתם צריכים עכשיו לעשות? להשאיר רק אחד. והוא, מילא להישאר כולם, הם לא כבר רוצו להיפרד. לכן לא הסכימו רק שאחד יישלח. אבל עכשיו, אולי זה מבחינה מסוימת מקל עליהם, כי רובם משתחררים, אבל מצד שני, אותו אחד שעכשיו אנחנו משאירים, אותו אנחנו מסכנים הרבה יותר מאשר אילו הסכמנו לשלוח רק אחד. וזה מבחן לא פשוט. ובוודאי שברור להם שאי אפשר בהכרח לסמוך על המילים של המשוגע הזה שחושד בנו כל מיני חשדות מוזרים. לך תדע, היום הוא חושב ככה, מחר אחרת הוא משנה דעתו כל הזמן. ובעצם הוא אומר להם, אתם תבחרו.
ועל זה נאמר ויעשו כן. מה זה ויעשו כן? האחים החליטו מי יישאר. האחים החליטו מי יישאר. הבדימיים מחליטים מי יישאר. זה כאן בדיוק עכשיו התיאור שהתורה מתארת. מתחיל דיון. והאחים מבינים, בשלב מוקדם מאוד, שיש כאן משהו לא הגיוני. והם מיד תופסים את העניין הזה. שהם עכשיו נתונים פתאום בכלא המצרי, ככה, זה הלכינו. זה הלכינו. המחירה הזאת, הסיפור שישב אצלהם, כל השנים. זה לא דבר ש... זהו, נגמר, מכרו, עשינו את הגשפטן, קיבלנו מה שקיבלנו, לא. וברגע זה מתעורר, אז הם... ומתחיל שם דיון בינה לבין עצמם. ובעצם מה שמתברר, אני חושב, בצורה הזאת, אז הפשט הוא שמה? ויעשו כן, הם החליטו שמי יישאר בכלא, מי יישאר? שמעון, זו הייתה החלטה של האחים. כחלק מכבר, מקבלת האחריות שלהם. ומתחיל פה דיון. אנחנו אשמים, ראינו וככה, וראובנו נאמה, אמרנו. ויוסף שומע את זה והוא מתחיל לבכות. אנחנו עכשיו במסגרת השיעור הזה לא נסביר מה, אולי, מה הכיוון שיש פה בכל המהלך המפותח הזה של יוסף, אבל אנחנו אמרת הדבר שרבים הולכים כמובן בדרך הזאת, שוודאי שיוסף פה מכין לאחים איזושהי דרך תשובה ותיקול. אז יש מחלוקת עם מההתחלה, אבל אני חושב שזו הדרך היותר מרווחת. אני שוב, אני לא מעריך בה כרגע בכלל, ואין ספק שעכשיו יוסף מתחיל לשמוע את ההתחלה. הנה מתחילה פה, לפחות יש לי חרטה, השנים אנחנו הלכינו, ורובן אמרו, אמרתי לכם, ולמה ככה, ויוסף מתרגש. התפקיד שהוא קיבל, בחלומות שהוא חלם בפרשה שלנו, הוא מבין. לא סתם הוא חלם חלומות, יש לו כאן תפקיד, יש לו שליחות. ופה אני רוצה להוסיף את הדבר הבא. אם כך, בטח גם אתם תביאו אולי עוד אתכם, מי מדבר? והוא איש של אחיו, אבל השנים אנחנו. מי זה ביומרו איש של אחיו? לפי מה שאני רוצה להציע, אז זה ממש יצא כפתור בפרח. מי זה ביומרו? מוכר הביטוי ביומרו איש של אחיו? או הזכרנו אותו ערב, נכון? אם ביומרו איש של אחיו, הראשון הוא שמעון ולוי, ששמעון ולוי אמרו זה לזה, אז לא רחוק לנחש שגם כאן ביומרו איש של אחיו, ושוב זה שמעון ולוי. ומי שעונה להם זה מיד, זה ראובן, ביד ראובן אותם לאמור. זה בדיוק מתאים, שזה כאן, זו כאן האווירה, ולכן שמעון הוא זה שנלקח, ולוי הוא זה שנשאר האחד, האחד הבודד. על חלק קטן מהמשמעות הזאת, נרחיב עוד מעט, לא הרשי הבא שאני רוצה לגעת. גם יוסף נקרא אחד איננו. למה פה? גם נכון, יש עוד הרבה שנקראים האחד, כן? אבל תראו תמיד מה ההקשר, ואיזה הקשר. רש"י נוסף בפרשה שלנו, רש"י מוכר מאוד, שגם הוא כמובן צריך ביור. כאשר יוסף יורד לחפש את האחים שלו, אז כתוב כך. וימצאו איש, והנה תועה בשדה, אומר רש"י, וימצאו איש, זה גבריאל. מלאך גבריאל. טוב, רש"י מרגיש אולי שזו כבר סחפות. אני הבטחתי להביא מדרשי אגדה שהם באמת עומק הפשט. המלאך עכשיו, מלאך גבריאל, זה כבר, איך אפשר להגיד כזה דבר? כפשט. לכן רש"י, שהוא לרוב לא כל כך הרבה פעמים עושה, רש"י מוכיח את שיטתו, שנאמר, והאיש גבריאל. זו הוכחה נפלאה. כתוב אמצעו איש, וכתוב ואיש גבריאל, איש, איש גזרה שווה כנראה, אז זאת הוכחה שאין עליה תשובה. אפשר להגיד דבר, אני רוצה להציע הצעה אחר, ואמצעו איש, זה משה, שנאמר, ואיש משה עמדיו מאוד מכל האדם. לא טוב, למה לא טוב? עוד לא נולד. נו, אין מוקדם מאוחר באותו ענה. לא יודעת. יש לי הצעה אחר, ואמצעו איש, זה אליעזר עבד אברהם, שנאמר, ואיש משתאה לדעת, אחי, להציע חשב דוקוי גם. מה, לא יותר פשט? האיש כזה מבוגר, מכיר את כל המשפחה, את כל הסודות, הוא יודע. זה לא יותר פשט מאשר המלאך גבריאל עם הכנפיים והבגל, אלא נגיד שזה הרש"י מביא פשט. מה, איך אפשר להביא ראיה כזאת? מה הרש"י מתכוון לומר? מה הוא רוצה להגיד?
אז יש רש"י מביא את המדרש, משהו מציק לו בפסוק, משהו אומר כאן דורשן. אז ראשית, באמת שזה די פשוט, לפחות ההתחלה של העניין, כלומר, יוסף מחפש, הוא מחפש את האחים שלו. ולכן, והוא לא יודע איפה הם. הוא תורם בשדה. עכשיו הייתי מצפה שיש איזה מפגש, מי ימצא את מי? יוסף עכשיו, מן הסתם, הוא עכשיו רואה בן אדם, הוא סרה לפגוש אותו, ומוצא מישהו ושואל אותו, סלח לי, אדוני, אולי אתה יודע, אבל לא, לא כך כתוב. מה כתוב? לא וימצא איש, אלא וימצאהו איש. האיש הזה מוצא את יוסף. מה הוא מוצא את יוסף? הפוך היה אמור להיות. יותר מזה. וישאלהו האיש למור, מה תבקש? והיא אומרת, אחי אנוכי מבקש. והיא אומר לו האיש, מה שמך? מי זה אחיך? תאר לי אותה. מי זה? אבל אני מבקש מרשת האחים שלי. ראיתי אותם. שמעתי רואים אחד או תיינה. אתה לא יודע מי הוא בכלל. כל מחומר שאתה לא יודע מי האחים. אז אולי אפשר להידחק ולומר שהוא ראה שהם דומים. אולי בפנים היו דומים. אולי, יכול להיות. אבל בכל אופן, בכזה ביטחון, יש פה איזה רושם שככה... שזה פשוט מדי הפגישה הזאת. אבל האמת היא שהקושי הוא גדול הרבה יותר. אני אגיד לכם מה הקושי יותר גדול. יוסף היה בן 17 שנה. נו, הוא עכשיו רץ, דרך ארוכה, בעמק חברון, עד שהוא מגיע פה לאזור, בצפון. האם ייתכן שיוסף בדרך רץ ונפל? וקצת ככה שפשף את הברך, ואישה זקנה אספה אותו הביתה, ועם צמחים וזה, נקטע לו ושמה לו אותנו לשתות משהו, והאם הדבר הזה הוא יכול להיות או לא? מה אתם אומרים? מן הסתם, מה? יכול להיות. תשאלו כל אמא של נער בן 17. כן? למה זה לא כתוב? ברור, למה שזה כתוב? לא כל דבר שהוא רואה צריך להיות כתוב לדורות. בעצם הפסוק הזה כולו, זאת אומרת, כל הסיפור הזה הוא מיותר לחלוטין. מה זה נותן לנו לסיפור? מה זה חשוב? יוסף שאל מישהו, איך מגיעים? סיפור לא מגיעים. נכון, המקולת של... השם אתה הולך, עוד 200 מטר יש כיכר, טרביאדה, לך על זה. מה זה לא צריך להופיע? מה שחשוב זה שבסוף יוסף מגיע לאחים שלו, והם רואים אותו כשהוא מגיע, רואים אותו מהחוב. מה פתאום התורה מספרת לנו כאן את הסיפור הזה? הסיפור הזה באמת לחלוטין נראה מיותר. אז יש פה כנראה משהו מיוחד בפסוק הזה. ובאמת, הפסוק הזה, שאולי במבט ראשון נראה מיותר, הוא פסוק מדהים בעוצמה שלו, ומה שיש בו, מה שמסתתר אחרי החלק הפסוק הזה, התמים כל כך. תראו, יוסף נשלח. מאיפה הוא נשלח? מאיפה הוא היה עם אבא שלו? אזור חברון, הישלחהו, מעמק חברון, בסדר חברון. לאיפה הוא שולח אותו? אל האחים. איפה האחים אמורים להיות? לך נראה את שלום אחיך, איפה? בשכם. זה המקום המראה המשפחתי שלהם, קראנו השבת, יעקב קנה שם, קנה את חלקת השדה, ובשכם עוד נשארים קשרים במשך הדורות, דורות ארוכים מאוד, זה לא מסתיים רק הסיפור שם עם שמעון ולוי, יש לזה המשכים רבים שמלווים אותנו עוד בכמה וכמה מקומות ציון מעניינות לאורך התנ״ך, ואחר כך לאורך ההיסטוריה, כן? ושם הם אמורים להיות, אבל הם לא שם, הם לא נמצאים שם. למה הם לא נמצאים שם? הם נמצאים במקום אחר. איפה הם נמצאים? בעמק דותן, שמעתי הורים אחד או תיינה. למה הם לא הלכו למקום המראה המשפחתי הקבוע? קל לנחש. האחים לא תכננו מראש להרוג אותו. לא. הדבר שאותו הם לא רצו, שיבוא עוד פעם בעל החלומות הזה ויתחיל לספר לנו כל מיני סיפורים. הם לא יכולו כבר לשמוע, לשאת את ההתנשאות הזאת שלו ואת החלומות. ועוד אבא שלהם אומנם שומר את הדבר, אבל הם חשים
שאולי, אולי הוא מרגיש משהו אחר, זה דבר שמטריד אותם, לא רוצים לראות אותו. ולכן הם הלכו למקום אחר. ואני מתאר לעצמי שאת הדבר הזה לא עשו באיזשהו פרסום מניסה. הם לא ישירו שלטים, יוסף, 200 מטר שמאלה. הם לא, הם עשו את זה בכדי שלא, לא ידעו שהם שם. עכשיו בסדר, לדמיין לעצמנו מה יכול היה לקרות בצורה הריאלית ביותר. יוסף מגיע לאזור שכם. באזור, שמו מכיר, ומחפש שם בשדות, במקומות שמתאים, שיהיה נראה אולי קצת יותר, ועיבורה ש... והוא לא מוצא אותה. הוא מחפש ומחפש, והוא לא מוצא אותה. נו, ואז מה קורה? הוא שואל את האנשים, ולא יודעים, כי באמת לא יודעים, האחים שמרו את זה בשקט. לא סורש. יום, יומיים. נו, מה יעשה יוסף עכשיו? אחרי יומיים, זה מזכיר את הסיפור של שאול ונערון, נכון? שהלכו לחפש את האתונות, ואחרי שהוא פרק זמן כבר... טוב, נו, זהו, כבר. האבא כבר חדל, לא, חדלה. הוא ידאג לנו כבר. המפרשים... את הרשב"ם. הרשב"ם אומר, ויצא איש והנה טועה, להגיד חשיבותו של יוסף נכתב זה, שלא רצה לחזור לאביו כשלא מצאה בשכם, אלא ביקשם עד שמצאה. ואף על פי שהיה יודע שמתקנים בו, הלך וביקשם כמו שאמר לו אביו, השיבני דבר. הרשב"ם אמרו חש, מה זה האריכות הזאת ומה זה משנה? אז אנחנו רואים פה את המאמצים שיוסף עשה. זה בוודאי נכון. ויוסף הולך במסירות נפש, זאת אומרת, יוסף לא חשד שאחים יהרגו אותו, אבל בוודאי ובוודאי לא נעלמה מעיניו התחושה הרעה שהאחים משברים כלפיו. לא יכול לדברו על שלום, הוא יודע. אבל בכן הוא הולך. אבל המאמצים כאן, כאן שהוא עושה, זה אולי, אני חושב, לא לגמרי מדויק בהכרח. כי אז היה צריך להיות כתוב שיוסף שואל ומבקש. אבל כאן כתוב, כפי שאמרנו כבר, האיש מוצא אותו. אז דווקא את הנקודה המרכזית היא חסרה כאן מן הספר. שמעתי אומרים ש... יוסף אומר את החי אנוכי מבקש, אגיד אני לי איפה הם רואים. איך יוסף בכלל יודע שהאיש יודע איפה האחים? אתה בתחום השאלה. מזה שיוסף אמר, אגיד אני איפה הם רואים, יכיר בו כמלאך, לכן רש"י אומר, המלאך זה גבריאל. יכול להיות. אלא שאז רש"י היה צריך להגיד את זה, לא על הדיבור המתחיל שהוא כתב את זה. היה צריך להגיד את זה על המקום שבו אתה, שהוא, על המקום שבו הוא עונה. אגיד אני. כן. אבל בכל אופן, טוב, אבל נצטרף לעניין. אבל האמת היא שפשוט יוסף, מה שהיה עושה, עוברים יום יומיים והוא לא מוצא אותם, יוסף היה חוזר הביתה. היה חוזר לאבא שלו, הוא אומר, אבא, אני לא יודע איפה, אולי קרה להם משהו. זה מה שה... עכשיו אני אמנה עצמו, מה היה קורה? אפשר לקבל סחרחורת. יוסף חוזר הביתה. הוא לא מגיע לאחים. לא משתקים אותו לבור. אין מכירת יוסף. יוסף לא נמכר, לא מגיע לפוטיפר. קל החומר שרק ככה הוא לא מגיע לפרעה מלך מצרים, אין חלומות. אין חלומות של פרעה על 7 שנים, אז אין 7 שנות רעב. אז בית יעקב לא יורד למצרים, אין גלות מצרים, אין שיעבוד מצרים. אין מכות מצרים, אין יציאת מצרים. קיעת ים סוף, מה אתה עושה? לאיפה אנחנו מגיעים? בעצם מתברר שהקטע הקטנצ'יק הזה שלכאורה נראה כל כך מיותר, הוא אחד הנקודות הקריטיות ביותר בהיסטוריה שלנו, של עם ישראל. וכל סיפור התגלגלות של גלות מצרים, וכל מה שנמשר לכם, כן, הכל כאן עומד על בלימה ברגע הזה. ובדיוק ברגע הזה, במקום הנכון ובזמן המקום, פתאום מישהו מוצא אותו. איך נקרא דבר כזה? זה נקרא מלאך. יש פה זה משהו, התערבות אלוקית. אז שלב ראשון, אני רוצה לעצור את הרצף הזה ולעבור לקרוא מספר שפחות מוכר, כי חלקו כתוב בארמית ומה שכתוב בעברית עוד פחות מובן ממה שכתוב בארמית. ספר דניאל. בשנת 3 למלכות יהויקים מלך יהודה בא נבוכדנצר מלך בבל ירושלים ועשה עליה. ויתן השם בידו את יהויקים מלך יהודה ומצאת לב את האלוקים ויבא מאוד שיניו ואת אלוהיו ואת הכלים הביא בית אוצר לב. זה לא מופיע בצורה הזאת בספר מלכים, זה גם נושא מעניין. בכל אופן, טוב, הוא מביא כל מיני כלים מבית השם, מביא
אל בית אלוהיו. ויאמר המלך לאשפנז, רב סריסה, להביא מבני ישראל ומזרע המנוחה ומן הפרטנים, ילדים אשר אין בהם כל מום, וטובי מראה ומשכילים לכל חוכמה ויודעי דעת ומביני מדע, אשר כוח בהם לעמוד בהיכל המלך וללמדם ספר ולשון כסדים. אז ילדים יהודים שמצווה להביא אותם, והסיטואציה הזאת של ילד יהודי שעומד בארמון של המלך הנוכרי, הגוי, בסיטואציה שמוכרת לו, שהסיפור של משה, משה הילד היהודי שגדל נמצא בארמון ככה מלוכה, אבל זה לא דומה, כיוון שמשה נולד שם במצרים, ואילו הילדים הללו הם הובאו לארמון של המלך הנוכרי ועל כורחם מארץ ישראל. אז יש לנו סיפור אחר שכמובן הוא הדומה יותר, וזה יוסף. יוסף גם הוא כגונו גונבתי מארץ העברים, מכרו אותו בעל כורחו, הביאו אותו, ובסוף הוא מגיע לעמוד לפני ה... טוב, זה עדיין לא דמיון מדהים. אבל מה, איך מתוארים הילדים הללו כאן? אין בהם כל מום, טובי מראה, משכילים, כל חוכמה, דעת, דווקא מתאים לדמות של יוסף. שוב, הקבלה חביבה, ידיים לא מלמדת מי יודע מה. התקדם הלאה עם הסיפור. והאמן להם המלך דבר יום ביומו, מפת בג המלך ומיד משטר, ולגדלם שנים שלוש, ומצטן ידעו לפני המלך. אז מוזכר כאן הלחם של המלך, היין של המלך. נו, יש איזושהי הקבלה, אצל יוסף, שר האופים, שר המשקיעים, ככה. ויקרא מבני יהודה, דניאל, חניה, מישאל ועזריה. ויצא להם שר הסריסים, סריסים זה ביטוי שמוכר לנו מבן, שמות משנים את שמם לשם לועזי. ויצא את דניאל בלשצר. ולחניה שדרח ולמישאל מישך, ולעזריה עבד נגו. השלטון עזר משנה את השם משם יהודי לשם נוכרי. טוב, מוכר לנו אצל יוסף? כן, ויצא את שמו, סופנת פענח. זה כבר נהיה קצת יותר דומה. ויסף דניאל הליבו, אשר לא התגאה בפת בג המלך וביל משטר, הוא דתי, לא נעים לו לאכול בלי אפשר, ויבקש משר הסריסים אשר לא התגאה. ויתן האלוקים את דניאל לחסד ולרחמים לפני שר הסריסים. מי לא רואה כאן את הדמיון כמובן לנתינת חינו של יוסף בעיני שר בית הסוהר. פעם השר הסרסית לדניאל, ירא אני את אדוני המלך, אשר מינה את מאכלכם משתיכם, אשר למה יראה את פניכם זועפים? זה ביטוי נדיר מאוד. יש לנו ביטוי כזה? יש. איפה אצל יוסף? איפה? יראה את פניהם זועפים. שר האופים ושר המשקים, אחרי החלומות שלהם, זה בדיוק הביטוי. אשר למה יראה את פניכם? וכי יבטם את ראשי למלך. השר פוחד שראשו יחויב למלך. היה כבר שר שם שראשו חויב למלך והוא לא קיבל עודף. אני מדלג קצת. יש פה עוד אני מדלג. והילדים האלה ארבעתם, נתן להם האלוקים מדע והשכל בכל ספר וחוכמה, ודניאל הבין בכל חזון וחלומות. מישהו עוד לא שם לב עכשיו? דניאל גם מבין בחלומות. ולמקצת הימים אשר אמר המלך לאביה, ויביאם שר הסריסי לפני נבוכדנצר, וידבר איתם המלך, ולא נמצא מכולם, כדניאל, חנניה, מישאל ועזריה, ועמדו לפני המלך. אחרי הודיעך אלוקים את זאת, אין נבון וחכם כמוך. וכל דבר חוכמת בינה, אשר ביקש מהם המלך, ויצאים 10 ידות על מי? על כל החרטומים האשפים אשר בכל מלכותו. דניאל ידע יותר מכל החרטומים. עוד לא ברור מה ההקבלה הזאת. פי דניאל עד שנת 1 לחורש המלך. פרק ב'. ובשנת 2 למלכות נבוכדנצר. איך כתוב אצלנו? והי מקץ? שנתיים ימים. חלם נבוכדנצר חלומות. ותתפעם רוחו. רש"י פרשת מקץ. ותתפעם רוחו. רש"י מתחיל לתת לנו שיעור בלשון. טוב, אנחנו יודעים. מה כבר מקבל מורה? אז צריך השלמת הכנסה קצת. מה שמתחיל לדון, מה ההבדל בין ותיפיים לבתיתפיים? מה אתה רוצה?
מי שאל אותך את השאלה הזאת? מה זה נכנס פתאום? מה רש"י מבין? מי שלא רואה את הסיפור הזה בספר דניאל, לא מבין מה רש"י רוצה. ורש"י לא מסביר למה. אבל אפשר להתעלם מההקבלה המדויקת הזאת בכל שלב, והביטויים הללו, הכל, אז איך פה כתוב ותיפיים פה ותיפיים, ומה רש"י מפרש? ותיפיים זו רק פעימה אחת. פרעה את החלום ידע. את הפתרון הוא לא ידע. אבל השלומיאל הזה נבוכדנצר, היו לו שתי פעימות, מדוע? כשכתוב בהמשך, הוא לא זכר, לא את החלום, ומעלה גם לא ידע את פתרונו. אז הוא צריך את שני הדברים, הוא רוצה כמה שהוא, ותיפיים רוחו, ושנתו נהייתה עליו. כמו זה פרעה. ואומר המלך לקרוא, לחרטומים, ולאשפים, ולמחשבים, ולכסדים. להגיד למלך חלום אותיו, ויבואו ועמדו לפני המלך, ויאמר למלך חלום חלמתי ותראה אורי לדעת את החלום, וידברו הכסדים למלך ארמית. ולכן כאן עכשיו הספר עובר לארמית, מלכה לעלמין, אני אעשה פה תרגום סימולטני ישר, המלך לעולם יחיה, אמור חלומך לעבדך, ופתרונו נאמר, אין בעיה, רק תגיד מה החלום. ענה המלך ואמר לכסדים, פקודה ממני יצאה, אם לא תודיעו לי את החלום ואת פתרונו, חתיכות חתיכות אעשה אתכם, ואת בתיכם אשים שממה. אבל אם את החלום ופתרונו תגידו, מתנות, יקר, עושר וכבוד רבי, תקבלו ממני, לכן אני מציע את החלום ופתרונו, כן תגידו. הצעה נדיבה, כן, זאת אומרת, הוא בחרתה בחיים. טוב, הם מתחילים לבכות כמעט. ענו שנית ואמרו, המלך את חלומו יאמר לעבדיו, ואז פתרונו נגיד. הם יכולים... ענה המלך ואמר, כבר זמן רב, קיצור, הוא אומר להם, אני כבר מזמן חושד בכם, שאתם עובדים עליי כל הזמן, זה המבחן שלכם. אם אתם עכשיו לא תגידו את החלום את פתרונו, זה הסוף. טוב, ענו הכסדים לפני המלך ואמרו, זה ביטוי יפה, לאיתי אנש על יבשתה. אין אנוש על פני היבש, על פני כדור הארץ, שדבר המלך יוכל להגיד. כל דבר כזה, שום מלך רב ושליט לא ביקש דבר כזה משום חרטום ואשף וכזה, מחוץ לגבולות הגזרה. מה שהמלך שואל, אי אפשר, רק תגיד את החלום, אנחנו נגיד. ואז המלך כעס מאוד, בקצב גדול, ואמר להעביד כל חכמי בבל. והדת יצאה, כמו בספרים שבמגילת אסתר, דת הנפקא, והחכמים אמורים להיהרג, והיו אמורים דניאל וחבריו גם הם להיהרג. אני מתאר לעצמי שגם מי שלא מכיר את ספר דניאל, יוכל לנחש את ההמשך. וההמשך הוא כזה. הקדוש ברוך הוא כמובן מתגלה לדניאל, ומספר לו מהו החלום, ומהו פתרונו, ומה עושה דניאל, מעביר את זה לפני נבוכדנצר, ונבוכדנצר כמובן מאוד מתפעל ומקבל את זה וממנה את דניאל להיות שם ככה בא. צפוי לגמרי. מה באה כל ההקבלה הזאת? מה הסיפור הזה? מה בא לומר לנו? מה כאן העניין? אחד הדברים המפורסמים בספר דניאל, כמובן העניין המיוחד שיש בדניאל, שדניאל כל המראות, המחזות המיוחדים שהוא רואה, החזיונות המיוחדים שלו, שמתארים, מתארים את הגאולה, את הקץ. ויש כאן באמת דבר מאוד מאוד מעניין. יוסף יורד למצרים. ובירידה שלו למצרים, שם מתחילה להיפתח עלינו פרשה של גלות. גלות מצרים הם כל הגלויות שבאות לאחר מכן. וזה מתחיל שם, מתחיל אצל יוסף. יעברו דורות על גבי דורות. דורות על גבי דורות. ויקום מין יוסף חדש, יוסף שני כזה. דניאל, שגם הוא כמור יעמוד לפני המלך בחוץ לארץ. ודניאל הזה הוא זה שמה שהוא מדבר עכשיו זה כבר לא על הגלות, אלא הוא מדבר כבר על הגאולה ועל הקץ. אני רוצה עכשיו אולי לעשות דבר, אני לא אסביר, המבין יבין,
אבל מי שמבין בוודאי ירוויח, כי אני רוצה לגלות לכם את הפץ, לפי מה שדניאל אומר, מה שגילו לדניאל. אני אסביר מעט מאוד, מי שיבין יבין. עוד אני מדבר בתפילה, ראיתי ביבן וידבר, נוגע איתי ביום עוד דניאל, אתה יצאתי להשכילך בינה. בתחילת החלוניך יצא דבר, ואני באתי להגיד, כי חמודות אתה, ובין בדבר והבן במראה. תבין טוב, תתבונן. נעשה בחשבון, תחזיקו ראש. שבועים 70 נחתך על עמך ועל עיר קודשך. לחלי הפשע ולהתם חטאת ולחפר עוון ולהביא צדק עולמים ולחתום חזון ונביא ולמשוח קודש קודשים. ותדע ותסכם למוצא דבר להשיב ולבנות ירושלים עד משיח נגיד. נגיד מלשון, נגיד ומצווה, עד שהמשיח ימלוך. שבועים 7. ושבועים 62 תשוב ונבנתה רחוב וחרוץ, ובצוק העיתים. ואחרי השבועים 62 יקרת משיח ואין לו. והעיר והקודש ישחית עם נגיד הבא וקיצוב השטף, ועד קץ מלחמה, נחרצת שוממות. ויקביר ברית לרבים שבוע אחד. וחצי השבוע ישבית זרח ומנחה. ועל כנף שיקוצים משומם ועד קלה ונחרצה, תיתח על שומם. טוב, מה הפלא ש... לא, דניאל לא בדיוק מבין מה, מה כאן דיגים, הדברים סתומים וחתומים. טוב, זה דבר נפלא. נפלא מאוד. שוב אני אומר, כל ההקבלה הזאת, כל ההקבלה הזאת, היא באה לסגור את אותו מעגל. המעגל שנפתח עם הירידה הזאת של יוסף, ולאחר דורות רבים, דורות רבים, הנה מגיע, אמרנו, מין יוסף שני שכזה, והוא כבר כאן נותן לנו את החזון, לא של הגלות, אלא של הגאולה, של השלמת המעגל הגדול. וזה פשוט של כל ההקבלות הרבות עליו, שעומדות כאן. וכאן תראו את הנקודה, מה כאן אומר רש"י. ברגע הקריטי ביותר, כפי שבארנו, כשיוסף יורד אל אחיו, בנקודה, בצומת ההיסטורית המיוחדת הזאת, פתאום מגיע לנו איזה מין איש פלאי שכזה, וימצאהו איש. ומשם בעצם מתחיל העסק להתגלגל אל אותה גלות. ואחרי שנים ודורות, מגיע דניאל. וכשאני הקראתי לכם כאן את כל גילוי הקץ שכאן מסביר לדניאל, דילגתי על חצי פסוק. אני עכשיו אקרא אותו, אומר דניאל. ועוד אני מדבר בתפילה, והאיש גבריאל אשר ראיתי בחזון בתחילה, מואף ביאף נוגע לי כעת מנחת ערב, היה וידבר ואומר דניאל, לדעת לי את השיחה בינה. אתם רואים את רש"י? מה אומר פה רש"י? זה מדהים. שאלנו בחצי ציניות, והמצאו איש, אולי הכוונה למשה רבנו, אולי אליעזר, אפשר להציע עוד כמה הצעות. לא, רש"י לא נתן לנו כאן סתם איזושהי גזרה שווה. לא, מה שרש"י רואה כאן זה את כל המהלך הגדול הזה, רש"י רואה כאן לנגד עיניו. ברגע הכי קריטי שם נמצא איש, ואחרי כל ההשלמה של המעגל הזה, שעכשיו באים לתאר לנו את הגאולה, את הקץ, גם שם מגיע איש, והאיש גבריאל. אומר רש"י, זהו, זה האיש שפוגש את יוסף, זה האיש גבריאל. רש"י רומז לנו שהוא רואה את ההקבלה הזאת, בטיפיים בטיפיים, רש"י מכניס אותם לעניינים. כן, כן, זו מהדורה בתרא של אותו סיפור. רש"י רבן של ישראל, כפי שנהוג לומר על ראשי תיבות. רש"י זה דבר שהוא באמת משהו אלוקי, ברוח הקודש, כפי שמקובל, שכתב את פירושו. אפשר ללמוד את רש"י, תינוקות של בית רבן. ואז הם קוראים על מלאך, והם באמת מדמיינים לעצם מלאך כמו שמתחפשים אליו בפורים. וזה טוב מאוד. וזה יוצר איזושהי אמונה תמימה, יראת שמיים טובה שמתאימה, וחשוב מאוד. קצת גדלים הילדים, קצת יותר, אבל אפשר להבין שמלאך, לפעמים, מלאך יכול להיות גם שליח, והרבה שלוחים למקום, יכול להיות איזה בן אדם שעכשיו הוא משמש מלאך. אחר כך אפשר להיזכר ש... כן, וישלח יעקב מלאכים, ראה שאומר מלאכים ממש. זאת אומרת, יש גם לפעמים... מלאכים ממש שאכן באמת כן נשלחים. יש דבר כזה, לא רק
באגדות, אלא כן, כן, יש גם דבר כזה, יש מלאך. יעקב מתמודד, יעקב שולח, יעקב נאבק, יש דבר כזה. מתכוונים עוד יותר, אז אולי כבר פתאום זוכים לראות, רואים למה רש"י מתכוון, בין היתר, אולי הוא מתכוון כאן למהלך הנפלא ככה שספר דניאל חושף כאן לפנינו. מי יודע מה עוד מסתתר כאן בדברים הללו. וכשרש"י רואה פה את סיפור המכירה כסיפור שבעצם ממנו בסוף אמורה להגיע גם הגאולה אחרי כל הגלגולים והסיבוכים, אני חושב שרש"י גם הוא רואה כאן צורך בין היתר לבאר לנו שעם תחילתו של הקלקול כבר בתחילת המהלך, אבל התיקון כבר מתחיל והאחים מרגישים כבר את אשמתם. לוקח זמן עד שיוסף מצליח להביא את כל תהליך התשובה המיוחד, הארוך והנפלא שמסתיים בפרשת ויגש. אמר משהו על זה, כן, אלה שהיו בפנים, אלה שהיו האשמים המרכזיים, הם כולם עוברים בתהליך של תיקון. זה לא נשאר ברמה הזאת. והתיקון הזה שלהם, אולי גם של שמעון, גם של לוי, מה שהם עושים, גם מה שראובן נענש, גם מה שיהודה נענש, כל הסיפורים שבאים בשבתות שלפנינו, אולי מבין רש"י שהם אלה שיצקו את התשתית לכך שבסופו של דבר אכן מתוך הגלות הזאת תגיע אותה התגלות ואותה גאולה. בעזרת השם שיצאו הדברים מתוך הדרשות והפסוקים ונזכה לראות אותם בעינינו ממש, בעזרת השם. שר כוח. שר כוח. חנוכה שמח. שר כוח.